הדרכה כיצד לפרסם הודעה. עבודה של 3 דקות ביום. כדי להיות זכאים לרווחים היומיים, אנחנו צריכים לפרסם הודעה יומית כל יום. תהליך פשוט וקל של 3 דקות בלבד. אז כדי לעשות את זה, קודם כל נתחבר לאתר ZikRewards עם השם משתמש והסיסמה שלנו. נלחץ למעלה על לוגין, נרשום את השם משתמש ואת הסיסמה. נלחץ על לוגין. שימו לב, אם השורה הזאת אדומה, סימן שעדיין לא פרסמנו מודעה היום. אם השורה ירוקה, סימן שמודעה כבר פורסמה היום על ידינו. בשביל לפרסם מודעה, נרד טיפה למטה, ונלחץ על Place Your Ad. נלחץ על Choose an Ad to Place. כאן נראה המון מודעות. נעתיק את אחת המודעות. קליק ימני, העתק. נרד למטה, ונלחץ על Continue to Step 2. בעמוד הבא נרד הכי למטה, ונלחץ על Continue to Step 3. בדפדפן למעלה נפתח לשונית חדשה, וניכנס לתוך האתר שנקרא freebizadsweb.com. בתוך האתר הזה, למעלה, נלחץ על Place Ad. נכתוב את האימייל שלנו. כאן נבחר ב-Computers. בתוך Add Text נלחץ קליק ימני, הדבק. את השורה הראשונה נעתיק, קליק ימני, העתק. ונדביק אותה בשורה למעלה. ודבר אחרון, את השורה האחרונה עם הקישור שלנו, נעתיק, ונדביק בשורה שנקראת Site URL. אוקיי, אתם רואים, הקישור יופיע כאן. למטה, מכיוון שהריבוע הזה הוא ריבוע צהוב, אנחנו נתייחס למלבן הצהוב כאן, ונכתוב בדיוק את מה שכתוב בריבוע הצהוב מעליו. ונלחץ על Submit. קיבלנו הודעה שההודעה פורסמה בהצלחה. עכשיו האתר שלח לנו אימייל עם הקישור למודעה שפרסמנו. אנחנו צריכים להעתיק את הקישור ולהדביק אותו באתר של ZikRewards. במידה ולא קיבלנו את האימייל עם הקישור, נעתיק את הקישור שנמצא כאן למעלה, קליק ימני העתק, ונחזור חזרה לאתר של ZikRewards. בשורה האמצעית נלחץ קליק ימני הדבק, את השם של האתר נעתיק, נדביק בשורה למעלה, וב-Add Type נלחץ על Classified, ונלחץ על Submit. וקיבלנו הודעה בירוק, Ad Submitted for Today, שזה אומר שההודעה פורסמה בהצלחה. נלחץ למטה על Back to Advertising Options, ונלחץ על Back to Back Office, וכאן נראה שהשורה שהייתה אדומה הפכה להיות ירוקה, וכתוב כאן שנשאר לנו לפרסום הודעה יומית עוד 23 שעות ו-59 דקות. ביום שבו אתם לא תפרסמו מודעה, אתם לא תרוויחו את האחוז היומי באותו היום. מומלץ שהשורה הירוקה תהיה ירוקה תמיד. לשומרי שבת, לפי בדיקות שעשינו, אם תפרסמו בסמוך לכניסת שבת וביציאת שבת, אז לא תפספסו את הרווח היומי. כאשר נרד למטה ונלחץ על Retail Profit Pool Report, כאן נוכל לראות את סכום קופת הבידים, וכיצד כל יום היא גדלה בזכות פרסום המודעה היומית. הסכום לא גדל באופן מיידי לאחר פרסום המודעה, אלא בשעה מסוימת במהלך היום. בהצלחה לכולם.